רבים מכם זוכרים בהופעה הראשונה שלי בחיי האיגוד, כשנתתי הרצאה בכנס תל דן. התחלתי אותה כשהזכרתי את עצת סבי, שכדאי להתחיל הרצאה עם בדיחה, אבל לא הצלחתי למצוא בדיחה קשורים לארכיונים. היום אני עומדת כאן בכובע השני שלי, נציגת הספרייה הלאומית, ואני חייבת להודות שלא מצאתי בדיחה קשורה לנחלת הכלל או לסיוט יוצרים. אני הייתי שותפה בשלב מוקדם יחסית למאמצים של הספרייה להתמודד עם הסוגיות של זכויות יוצרים, כאשר מינו אותי להיות אחראית בתחום לפני למעלה מ-10 שנים. הספרייה התחילה אז להעלות חומר שרוף לאינטרנט, נהייתה מודעת לחשיבות התחום של קניין רוחני בהקשר של חשיפה והשימוש בחומר שלה. הדרך מאז ועד עכשיו הייתה ארוכה, מורכבת, ממשיכה להיות מאתגרת. בשנת 2015 העברתי את השרביט לדוקטור פישווקי, תשמעו ממנה יותר מאוחר, שעבדה עם ג'יימי נייטן, ונועם חגית נכנסו לתמונה אחר כך. היום בקשות פנימיות חיצוניות לשימוש בחומר או להזמנת עותקים ממנו עוברות דרך מחלקת תביעות יוצרים, חלק אינטגרלי מתהליכי הספרייה. השתתפות הספרייה הלאומית ביום העיון הזה מעידה על היכרותה וחשיבות ההתמודדות בנושא. בשם הספרייה, אני מאחלת לכולנו יום מעניין, פעיל ופורה.